חדשות הלילה מתחילות. השקט בדרום נשמר מהבוקר. כשהם מנסים אותנו, הם משלמים מיד. במערכת הביטחון מבטיחים שהסבב נגמר וחושפים את מטרות התקיפות. בעזה מתגאים, ישראל קלטה את המסר. מוקמה מנעת להחתלל מתסביט קוואד אשתיבק ג'דידה. מה קרה מאחורי הקלעים? אין לך חיים יותר. ארבעה מעשרי עולם נגזרו על נדב סלע שרצח לפני כשנה את אשתו, שני ילדיהם ואת בן השכנים. בנק מזרחי ואיגוד כבר לא. התחרות תהיה באמצעות יותר בנקים ולא באמצעות מיזוגי בנקים. איך ישפיע הסכם המיזוג שנפסל היום על החשבונות של כולנו? הוא חי. אוקראינה טענה שעיתונאי רוסי נרצח בקייב. היום הוא הפתיע במסיבת עיתונאים. זה מודה כתורי, זה דיוט, אבטר. такого рода ведение международных дел, она очень печальна. וגם מתחת לאור. Everything that makes our lives easier, I think, is interesting. יותר שוודים בוחרים להשתיל בגופם שבבים אלקטרונים. לילה טוב, לילה טוב לכם וגם שקט. 17 שעות מאז המתח האחרון על עוטף עזה, הפסקת האש הלא רשמית בין ארגוני הטרור הפלסטינים לישראל עוד בתוקף. אנחנו עוברים עכשיו בשידור חי לניו יורק לראות תמונות בשידור ישיר. מועצת הביטחון של האום דנה כעת בירי הרקטות והפצמרים מעזה אתמול. יותר מ-100 שוגרו לשטח ישראל ב-22 שעות. הדיון הזה נקבע לבקשת ארצות הברית. כן, כרגע מדברת נציגת בריטניה. והנה דברים שאמר שגריר ישראל באום לפני שהתחיל. Calling on the Security Council to condemn Hamas and to finally designate Hamas as a terrorist organization. The Palestinian terrorists must be fought with the same tools and the same vigor the international community uses successfully against Al-Qaeda and against ISIS. נתן גוטמן, שליחנו לוושינגטון, עוקב אחרי הדיון הזה. מה הכותרות בינתיים? המטרות של דני דנון מושגות? אולי לא מושגות, אבל יש מטרה מאוד משמעותית שמושגת, וזה איזשהו שינוי בגישה של מועצת הביטחון כלפי ישראל. לרוב אנחנו רואים את המועצה מתכנסת לדיוני חירום אחרי התקפות ישראליות. הנה הפעם ביוזמת ארצות הברית, ביוזמת השגרירה היילי, יש כינוס שבא בעצם לגנות את החמאס ולהגן על ישראל. והדברים של השגרירה ניקי היילי בפתח הדיון נשמעו ממש, אפשר היה לתת לכל דובר ישראלי, לכל דובר ממשלה להקריא אותם, והם לא היו נשמעים אפילו כל כך טוב. כתב הגנה מאוד מפורט על ישראל, התקפה חריפה נגד החמאס שהיא טוענת שרוצה להשמיד את ישראל, והוכחה של חברות מועצת הביטחון, היא מאשימה אותם בצביעות בכך שהם והם וארגוני אום אחרים רוצים לשגר משקיפים לאזור כדי להגן על הפלסטינים, אבל מי שצריך הגנה הם הישראלים מול המתקפה של חמאס מעזה. כן. בהחלט דברים מאוד חריפים מהשגרירה האמריקנית. אנחנו ודאי נשמע עוד נציג מדברים ברוח דומה, אבל צריך לומר, הדיון הזה הוא הצהרתי בעיקרו. בסיומו, במקרה המיטבי מבחינת ישראל, זה יסתיים בהודעת גינוי לחמאס, ואפילו לא ברור אם זה יקרה, נוכח איזושהי יוזמה של קווייט לבלום את המהלך הזה. מעניין. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב. נתן גוטמן, תודה רבה. לילה טוב לך. מוקדם יותר הסתיים הדיון של הקבינט המדיני-ביטחוני בקריה בתל אביב. השרים דנו כשעתיים, הייתה גם הפסקה. ראש התחום הפוליטיקה, יואב קרקובסקי, סיפר כבר אתמול על הביקורת של חלק מהחברים בקבינט על כך שראש הממשלה ושר ביטחון לא טרחו לעדכן אותם בכלל בנעשה בעזה במהלך אתמול. וגם הערב, נתניהו הוצא לתקשורת עוד לפני ישיבת הקבינט. הנה דבריו בטקס הזיכרון לחללי אלטלנה בגבעתיים. אינני מפרט את תוכניותינו, משום שאינני רוצה שהאויב ידע מה צפוי לו. אבל דבר אחד ברור לו. כשהם מנסים אותנו, הם משלמים מיד. ואם ימשיכו לנסות אותנו, הם ישלמו עוד הרבה יותר. אבל היו גם טענות במהלך היום לגבי התגובה המידתית, או אולי תגובה בלתי מספקת של צהל מאתמול. כתבנו הצבאי רואי שרון סיפר בחדשות הערב, שבישראל העריכו שאם יהיו הרוגים בצד השני, זה עשוי היה להוביל למהלך צבאי בעזה, וזה הדבר שאיש אינו רוצה בו בשלב הזה.
בנוסף, אומר רועי שרון, בישראל מעדיפים להשקיע את המאמצים בסיכול האיום האיראני מסוריה. ואז הזירה העזתית נחשבת לאיום משני. וכך מסבירים את בנק המטרות. איציק זוארס בגבול עזה הלילה, לילה טוב לך. מה אומרים התושבים בדרום על התגובה הצבאית הישראלית? הם לא ממש ממהרים לקבל את ההסברים של דובר צה"ל. נכון, רומי, לילה טוב. אנחנו עורכים היום כמה סיורים ברחבי עוטף עזה, משוחחים עם התושבים לאחר היממה כל כך מתוחה שעברה עליהם. אני לא יודע אם הביקורת שלהם היא כלפי צה"ל, אלא באופן כללי, חלק מהם טוענים שהתקיפות לא היו מאוד משמעותיות ושלא הגבירו את כושר ההרתעה של מדינת ישראל מול החמאס. הם אומרים שיכול להיות שהיה צריך לפגוע יותר עמוק בארגוני הטרור כדי להרחיק את ההסלמה הבאה, אבל צריך לומר שרוב התושבים מרוצים מאוד שהם יכולים להיות מאחורי ההסלמה הזאת כבר הערב, שהשקט חזר לאזור, ולמעשה מאז השעה 5:19 לפנות בוקר שקט כאן לחלוטין. בשעה 6 בערב, 12 שעות אחרי הירי האחרון, למעשה הוכרזה כאן חזרה לשגרה באופן רשמי. כל ההגבלות הוסרו, גם השהייה ליד מרחבים מוגנים וגם כמובן כל ההגבלות על קיום אירועים כאן בעוטף. זאת הייתה יממה מתוחה מאוד, יותר מ-100 רקטות רומי במהלך 23 שעות, כאשר בארבע השנים האחרונות מאז מבצע צוק איתן נורו 82 רקטות. אז אתם יכולים להבין כמה מתוח וכמה קשה, כמה קשות היו השעות האלה. בהחלט. תודה רבה, איציק. ובמהלך הסיור של איציק היום הוא גם הגיע לבית משפחת פלאצ'ר בקיבוץ במועצה אזורית אשכול, שספג פגיעה ישירה מרקטה. הם בחרו להעביר את הלילה בממ"ד, וזה כנראה בזכות אותו ציות להוראות פיקוד העורף. חייהם ניצלו. זה הבור שנפגע, וכאן הכניסה המשקוף של המחסן נפגע. אפשר לראות את החור ממנו כנראה חדרה הרקטה. אני באמת באמת חושבת שהיה לנו פה נס גדול. אני לא אדם דתי ולא אדם מאמין, אבל כנראה שבאמת אפשר להגיד תודה רבה. וביום שאחרי, הנה תגובת חמאס. ورسالتنا في هذا الامر واضحه ان الهدوء يقابل هدوء وان القصف يقابل قصف. تدخلت عده جهات ليلة البارحة من أجل وقف إطلاق النار. نحن استجبنا إلى هذا الأمر، ولكن قلنا لكل الأطراف إن عادوا سنعود وبشكل أقوى وأشد. نسمع دومي، אבל השטח הפלסטיני לא באמת שקט היום. יש קרבות בתוך הרצועה על הקרדיט. הג'יהאד האסלאמי וגם חמאס פרסמו סרטונים של ירי המרגמות, כל ארגון בנפרד. אזכיר, אמש הם קיבלו אחריות משותפת על הירי לישראל. הפעם בנפרד. ראש תחום פלסטינים כאן גל ברגר מסביר שזה המסר שמכוונים בארגונים האלה לציבור העזתי וגם לספונסרים מבחוץ. איתות לאיראן. ואולי זה גם קשור למגעים על הפסקת האש. מקור פלסטיני אמר לברגר שבתחילת המגעים להפסקת אש אתמול, מצרים פעלה מול הג'יהאד האסלאמי בלבד. ועם הארגון הזה סוכם על הפסקת הירי כבר בשעה 6 בערב. בחמאס, שנשארו בחוץ, המשיכו לראות, כעסו מאוד, אז המצרים החליטו לפנות שוב לג'יהאד להתלונן על המשך הירי. אז בג'יהאד אמרו לו, אנחנו יורים, ורק אז דרכו בקהיר להרים טלפון לאנשי חמאס. בחמאס לא עצרו את הירי, כפי שאנחנו יודעים, עד השעות הקטנות של הלילה, וזה, לפי ההסבר של גל ברגר, מסר למצרים. אתם רוצים הפסקת אש? הכתובת היא אנחנו, לא הג'יהאד. בעורף העזתי ראינו ושמענו היום קולות שמזכירים גם את מה שקורה מהצד השני של הגדר. דנה בן שמעון ראיינה תושבים מהרצועה שחזרו אמנם לשגרה, אבל נשארים חרדים לעתיד. الامر كان هادي للشعب والناس عاشوا حياتهم الطبيعيه انا توجهت لعملي اطفالي عادي طلعوا على الشارع راحوا على السوبر ماركت اشتغلوا يعني يصير في حرب في اي شيء بخوف وما يخليناش نكون في امان واثرت على الناس ومن ناحيه الخوف انه يعني خايف كثير انه يكون في قصف في كل لحظه. מה קורה בגזרה הצפונית היום? שר הביטחון ליברמן אמרי לפגישה במוסקבה עם מקבילו הרוסי סרגי שויגו, ועל הפרק האיום האיראני מסוריה. בינתיים בירושלים יכולים להיות מרוצים מהקולות שמגיעים מהקרמלין. סוכנות הידיעות הרוסית דיווחה מוקדם יותר ששר החוץ סרגי לברוב אמר היום
שעל כל הכוחות שאינם סורים לסגת מהגבול של המדינה עם ישראל בהקדם האפשרי. עכשיו, לא ברור מה פירוש הביטוי בהקדם האפשרי מבחינת זמנים מדויקים, אבל כן, המשמעות מבחינת ישראל ברורה, הכוונה להרחיק את הכוחות האיראנים. אז לברוב למעשה מקעקע את המסר שהעביר שלשום, אז הוא אמר שהכוח החמוש היחיד שצריך להיות בגבול הוא של צבא סוריה. במקביל להצהרה האחרונה ממוסקבה, מרכז המעקב הסורי לזכויות אדם דיווח היום שבתקיפות שיוחסו לישראל בסוריה נגד היעדים האיראנים בחודשיים האחרונים, נהרגו כ-70 בני אדם, והם משתייכים או נתמכים על ידי משמרות המהפכה. היום הגיעה לסיומה הפרשה המזעזעת של הרצח במגדל. הצדיקה הגמורה שלנו דור, מי היום היא תטפל בך? היא החליטה לשמוע את החלטת השופטים. אתה נחשב באמת, יקלת. זהו, נגמר לך החיים. כן, 4 מעשרי עולם מצטברים נגזרו בצהריים על נדב סלע, שרצח בדקירות סכין את אשתו דור קרסנטי, ושיסף את גרונות ילדיו בנימין ויוסף, וגם את בן השכנים נחמן נטיה. זה קרה לפני כשנה וחצי. 10 שנות מאסר נגזרו עליו בגין ניסיון הרצח של נתן נטיה, אחיו של נחמן, שהצליח להימלט, הוא העמיד פני מת. שופטי בית המשפט המחוזי בנצרת לא קיבלו את טענות ההגנה, שסלע לא היה שפוי בעת שביצע את המעשים. אני באתי הבוקר מהקבר, וביקשתי ממנה שתפתח את שערי השמיים, שיקבלו את התפילות שלנו, שהוא יקבל את העונש. דור שלי, הצדיקה שלי, עשתה את המלאכה, ורק אני יכולה לספר לה שאמא שלה תרדוף אותו ולא תיתן לו מנוח עד יומו האחרון. כן, השופטים קבעו פה אחד שלמרות שהמעשה לא נורמטיבי ולא נמצא מניע, זה לא גורע מאחריותו של סלע למעשים. סניגרו אמר שישקול ערעור על גזר הדין. בנוסף, בית המשפט קיבל את בקשת הפרקליטות, הוא קבע שהמעשה חריג בחומרתו, זאת קביעה נדירה, היא נעשית רק באישור היועץ המשפטי לממשלה. המשמעות, נדב סלע לא יוכל לצאת לחופשות מהכלא, גם לא ינוקה שליש ממאסרו. רוצחים אחרים שלגביהם התקבלה החלטה כזאת, מיגל אמיר וגם רוני רון שרצח את נכדתו, הילדה רוז פיזם. עניין אחר, האם הפעם הלחץ כן יעזור? סרבן הגט ירון אטיאס נשלח היום 7 ימי מאסר בפועל. אטיאס הגיע לדיון בבית הדין הרבני בחיפה ונעצר שם בגין ביזיון בית המשפט. לפני הדיינים הוצג תיעוד שלו נוהג ברכב, למרות שרישיונו נשלל בהוראת בית הדין הרבני כחלק מצווי ההגבלה הרבים שהוטלו עליו בשל סרבנותו. לפני כ3 שבועות הטיל בית הדין הרבני האזורי בחיפה היתר חריג לפרסם את שמו ותמונתו של ירון אטיאס כדי להפעיל עליו לחץ להתגרש סוף סוף מאשתו. זה מה שהוא אמר בכאן רשת ב' לפני כ2 שבועות. גט, על פי ההלכה היהודית, אמור לסיים את תהליך הגירושין. שכולל בתוכו כמה וכמה מרכיבים, ובכללם גם את סוגיית המשמורת על הילדים. לא, לא נכון. סליחה? לא נכון, לא נכון. אם אישה רוצה להיפרד ממך, אתה צריך בסופו של דבר לאפשר לה ללכת ממך. אתה אומר את זה על בסיס הידיעות ההלכתיות של כבודו? לא, אני אומר את זה על בסיס הידיעות... אז אני אומר לך מה ההלכה אומרת, ומה אמרו לי רבנים גדולים בישראל. לא, ירון עטיה, יש כאן, ירון עטיה, יש כאן בית דין רבני, הוא כן פועל לפי ההלכה, והוא אומר לך, תן לגט. עלה לו במאסר. נמשיך עם בשורה למתנגדי האישון. ועדת העבודה והרווחה והבריאות של הכנסת אישרה להרחיב את האיסור על אישון במקומות ציבוריים. האיסורים האלה יחולו בין השאר, שימו לב, על אירועים תחת כיפת השמיים עם 50 משתתפים ומעלה. זה כן, כולל הופעות ענק, פארק הירקון, בריכת הסולטן. משרדי רשויות ציבוריות, בתי חולים ומרפאות, שם גם יאסר האישון בטווח של 10 מטרים מהכניסות והיציאות. מגרשי ספורט, בריכות שחייה וגני שעשועים ציבוריים, חניונים מקורים או תת-קרקעיים. כן, שימו לב, זה איסור שלא חל על החניון פתוח, למשל. ומי שיתפס מהשן ייכנס ב-1,000 שקלים. אם מדובר בבעלי המקום, הסכום עולה ל-5,000 שקלים. התקנות האלה צפויות להיכנס לתוקף במהלך 3 החודשים הקרובים. ברקע, כמובן, הביקורת החריפה שמתח מבקר המדינה לפני כ3 שבועות על משרד הבריאות בנושא אכיפה וטיפול בנזקי האישון. ומחר יציג המשרד את דוח האישון השנתי, שנת 2017, ובמקביל מציינים ברחבי העולם את היום הבינלאומי ללא אישון. כדאי לכם לנסות. עכשיו כלכלה. הסכם המיזוג בין בנק מזרחי לבנק איגוד נחתם כבר לפני 0.5 שנה, אבל היום
רשות ההגבלים העסקיים פוסלת אותו, והסיבה כדי להגן על הלקוחות. שר הכלכלה אלי כהן רמז לזה כבר בשבוע שעבר. אנחנו התנגדנו מלכתחילה למיזוג הבנקים. מיזוג בנקים, המשמעות שלו, פחות בנקים. פחות בנקים, פחות תחרות. ופחות תחרות זה רע ללקוחות. ואת לקוחות הבנקים ואת הציבור הישראלי, מה שהוא רוצה לראות זה תחרות. ותחרות תהיה באמצעות יותר בנקים ולא באמצעות מיזוגי בנקים. לילה טוב לליאל קייזר, כתבת התחום הכלכלי. לילה טוב, רמי. טוב, יש עוד דרך לדבר על תחרות, נגיד לייצר גופים חזקים יותר באמצעות מיזוגים. נכון, זה נשמע כמעט מובן מאליו כששומעים את שר הכלכלה, מה יותר טוב, יותר מתחרים, יותר תחרות, אבל האמת שזה לא מובן מאליו, זו בטח לא הייתה העמדה של המפקחת על הבנקים חד ובר. בואי נשמע את הצד השני של המטבע. הנתונים שלנו מראים שבנק איגוד לא תורם לתחרות, והשינוי הזה יכול להגביר את התחרות באמצעות מיזוג והפיכה של עוד שחקן שלישי משמעותי שיתחרה בשני הבנקים הגדולים. אבל בכל זאת, זכות המילה האחרונה בהקשר הזה זה של הרשות להגבלים עסקיים. יש עוד סיכוי להפוך את התוצאה מהיום? אז תראי, קודם כל צריך להבין למה רשות ההגבלים מקבלת את ההחלטה הזאת, למה הם מחליטים שלא נכון יהיה לייצר את אותו שחקן גדול יותר וחזק יותר, כפי שציינה המפקחת על הבנקים. זה מתבסס על נתונים, אני מניחה. כן, ממש ככה. ברשות ההגבלים מסתכלים על הפעילות של איגוד. אז נכון, איגוד הוא הבנק הקטן ביותר בישראל, נתח השוק שלו קטן מ3%, זה ממש זניח, וכמו שטוענת המפקחת על הבנקים, זה גם לא השתנה בשנים האחרונות. אז במובן הזה, אפשר אולי לומר שאיגוד לא מחולל תחרות, אבל ברשות ההגבלים הולכים ומסתכלים לא רק כמה לקוחות יש להם איגוד, אלא כמה מכלל הישראלים שכבר תרחו להתעסק עם כל הבירוקרטיה הזאת ולעבור בנק, הלכו ועברו לאיגוד. אולי נוכל לראות את הנתונים כשמסתכלים על נתח השוק הזה, רומי, על כמה אלפי ישראלים חרוצים שכבר עשו את המאמץ, רואים שמבין אלה שבחרו לעבור בנקים, רבים מהם הלכו ועברו לבנק איגוד. אנחנו לא רואים מספרים על הגרף הזה, זה לא שגיאה, אלא פשוט נתונים שרשות ההגבלים לא מוציאה, כי הם נתונים מסחריים סודיים של הבנקים. אנחנו כן יכולים לומר שלאיגוד עברו בערך 6,000 ישראלים בשנה האחרונה. זה נשמע נמוך, אבל כשמסתכלים על כלל הישראלים שעוברים בנקים, זה משמעותי, ועל זה מבססת רשות ההגבלים את ההחלטה הזאת שלה. מה, כי חושבת שהבנק הזה עוד ילך ויתחזק, או מה? היא חושבת שהבנק הזה הוא מה שנקרא מחולל תחרות, איזשהו גורם שבאמת מציע אלטרנטיבה ללקוחות הישראלים. הם גם עושים איזשהו פילוח גיאוגרפי ואומרים יש 26 יישובים בישראל שיש בהם פעילות של איגוד סניפים. בשישה מהיישובים האלה, כשמסתכלים על אותם ישראלים שהלכו ועברו בנק, 30% מהם ויותר עברו דווקא לאיגוד. אני לא יודעת אם איפה שאת גרה יש להם סניף. ב-20 האחרים יותר מ10% הלכו לאיגוד, ולכן הם אומרים יש כאן איזשהו גוף שמאתגר את המערכת, ואנחנו לא ממהרים לתת לו להיבלע על ידי מזרחי. מה בעצם אומרים באיגוד היום? אנחנו מנסות גם להבין איך זה משפיע על הכיס שלנו בסופו של דבר. אז כשהמצב נשאר סטטי, אולי על רוב הלקוחות זה לא משפיע, אבל באיגוד חייבים למכור את הבנק. זה נוגע להגבלות אחרות שחלות על הבעלים. נכון, מבין בעלי המניות באיגוד, בעל המניות הגדול ביותר הוא שלמה אליהו, שמחזיק ב-28% מהבנק, והוא חייב למכור את הבנק הזה, ויפה שעה אחת קודם. יפה, צודקת. הוא מחזיק במקביל לאיגוד, הוא גם בעל השליטה בחברת הביטוח מגדל, החזקה צולבת שכזאת. אז מה יכול לעשות עכשיו? אז מה שהולך לקרות בזמן הקרוב זה קודם כל בעלי איגוד הולכים להגיש ערעור על ההחלטה הזאת לבית הדין להגבלים עסקיים, ולקוות שמישהו שם יחליט להפוך את החלטת רשות ההגבלים. מעבר לזה, אין מנוס, הם יהיו חייבים למצוא לעצמם קונה אחר. וצריך להגיד, רומי, הם מחפשים כבר שנים קונה לבנק. הם היו אמורים לסיים את המחירה שלו עוד ב-2015, וקיבלו הערכה מבנק ישראל והערכה נוספת. בשלב כזה או אחר תיגמר לבנק ישראל הסבלנות, והם פשוט ימכרו את הבנק הזה במה שנקרא מחירה כפויה, בלי שבעלי השליטה יוכלו לבחור למי הם מוכרים את הבנק. פשוט מי שיסכים לקחת יוכל לקנות אותו, אולי אפילו את ואני. את רצינית. בואי, יכולות ליזום איזה מזם ביחד. או לפחות יש לנו נושא כבר לפינה הבאה, זה מתחיל להיות מעניין. לגמרי. תודה רבה לי, לילה טוב. תודה רבה. עכשיו למקרה המוזר של העיתונאי הרוסי ארקדי בבצ'נקו. (מחיאות כפיים)
כן, מחיאות כפיים. זו מסיבת עיתונאים של משטרת אוקראינה הערב, אבל העיתונאי בבצ'נקו הוא הכוכב מאחורי הדוכן, ולמי שלא עקב, אתמול האשימו בקייב את הרוסים ברצח שלו על רקע אידיאולוגי. והערב, האיש חי, בועט, מתראיין. מה הסיפור? העיתונאי הרוסי התחשב למבקר חריף של הנשיא פוטין, הוא מצא מקלט בקייב, ולפי שירותי הביטחון האוקראינים, הייתה מזימה רוסית להתנקש בחייו. לכן, הקדימו תרופה למכה, בימו ביחד את מותו, כדי ללכוד את שכיר החרב שגויס למשימה, וכנראה הצליחו. אבל מול המצלמות היום, גם התברר שאשתו של בבצ'נקו לא הודכנה על התרגיל. שזוינתי שאתו... заставили вас все это пережить, но по-другому просто было нельзя. Отдельно я хотел бы, конечно, принести извинения моей жене за тот ад, который она прошла за эти два дня. Олечка, прости, пожалуйста, но насколько мне известно, эта операция готовилась два месяца. Меня посвятили в курс дела месяц назад. За этот месяц я видел, как парни работали, как они рыли носом, как буйволы пахали. המשך יבוא, אבל מהסרט הרוסי-אוקראיני הזה לסרט הרע של רוזן בר. השחקנית האמריקנית כבר צייצה ומתנצלות על הציוץ שהביא אתמול לביטול הסדרה הפופולרית שלה. היא כותבת, אני מתחרטת מעומק ליבי על דבריי אמש בטוויטר. יותר מהכל, אני רוצה להתנצל בפני ג'ארט, ולרי ג'ארט, וגם לפני ABC וצוות התוכנית רוזן. המילים שלי גרמו למאות אנשים שעובדים קשה לאבד את עבודתם היום. היא גם ניסתה להסביר שהיא הייתה תחת השפעת כדורי שינה, שהשעה הייתה מאוחרת, הלכתי רחוק מדי, לא רוצה שיגנו עליי. כן. הנשיא טראמפ, רוזן אחת מתומכותיו הגדולות, ידוע ביד הקלה שלו על המקלדת, הנה הציוץ שלו בעניין. מ-ABC התקשרו להתנצל לפני ג'ארט, אמרו שהם לא יסבלו הערות כאלה. הם מעולם לא התקשרו להתנצל לפני הנשיא דונלד ג'יי טראמפ על ההערות הנוראיות שהשמיעו שם כלפיי. או שפשוט החמצתי את השיחה. כן, נשיא ארצות הברית. תזכור את הזריזה למי שמצמץ אתמול, או שהיה במרחב המוגן ולא עקב אחר החדשות מאמריקה. הכל התחיל בציוץ הפוגעני של רוזן אתמול בבוקר על ולרי ג'ארט. היא משפטנית שהייתה מוכרת עד היום בעיקר כיועצת בכירה בממשל אובמה. היא כתבה על ג'ארט, שהיא אפרו-אמריקנית שנולדה באיראן, שהיא שילוב של תנועת האחים המוסלמים וכוכב הקופים. הסרט. רוזן אמנם מחקה את הציוץ, אבל אז רשת ABC הודיעה שהיא מבטלת את התוכנית שלה, אחרי שחזרה להעביר רק לפני חודשיים, וכאמור עשתה רייטינג לא רע בכלל. מי אותה ולרי ג'ארט ששברה את גב הגמל? הרי רוזן פיתחה מומחיות בשערוריות טוויטר, היא לא נהנשה ממש עד היום. אז ג'ארט עצמה התראיינה והסבירה שאפשר ללמוד הרבה מאוד מהפרשה האחרונה. I'm fine. I'm worried about all the people out there who don't have a circle of friends and followers who come right to their defense. The person who's walking down the street minding their own business and they see somebody cling to their purse or walk across the street. Those ordinary examples of racism that happen every single day. כן, ג'ארט היא משפטנית, בת 61, היא נחשבה לאחת הנשים החזקות ביותר בוושינגטון, עדיין מקורבת מאוד לנשיא לשעבר, אובמה, היא אם חד-הורית, כאמור אפרו-אמריקנית, ילידת איראן, היא עבדה כמנכ"לית של חברת נדל"ן גדולה, ישבה בדירקטוריונים שונים, ובתחילת שנות ה-90 היא הייתה הבוסית של מישל אובמה בעיריית שיקגו, כאשר אובמה נבחר לנשיאות, הוא לקח אותה איתו לבית הלבן. עכשיו נדלג לנו לשוודיה. כי זה כבר לא מדע בדיוני, לפי הדיווחים מסטוקהולם, לא פחות מ3,000 שוודים, נהפכו בשנים האחרונות לביונים. יש להם שבב אלקטרוני קטנטן, בגודל של גרגיר אורז, שמאפשר להם, למשל, לשלם על כרטיס נסיעה ברכבת. Everything that makes our lives easier, I think, is interesting. And... being able to travel on your train without using a ticket is it's a new way and I think that attracts new customers to SJ. לילה טוב, עמיחי שטיין. לילה טוב, וביוני גם לך. אז איך זה בדיוק עובד? זה ממש מתחת לאור, כן? זה ממש מתחת לאור, זה טרנד שהתחיל לפני 3 שנים בערך ב-2015 והשוודים, בשוודיה אגב הייתה המדינה הראשונה שזה התחיל שם באיזה חברה, והשוודים התלהבו היום. רגע, אתה אומר טרנד, בוא נשים את זה בפרופורציות, יש 10 מיליון שוודים, 3,000 עם צ'יפ. ועדיין ביחס, את יודעת, לישראל, אם תחפשי כמה אנשים יש להם שוודים ביוני. כמה? יש? יש בארץ?
בטוח שיש גם משוגעים לדבר, לא מצאתי במהלך התחקיר. כן. אבל הנקודה היא שחברות כמו חברות הרכבת מציעים לך לשים את השבב הזה כדי לחסוך, נגיד, לפעולה המתישה של תיקוף הכרטיס, כל מיני בנקים מציעים לך כאמצעי זיהוי. זה באמת הופך להיות בשוודיה ממש טרנד שלא מעט חברות מציעים לך המון המון שירותים. כלומר, אתה יכול להטעין את זה מרחוק. כלומר, יכול להיות, יש את זה כנראה גם במדינות נוספות, אבל שם זה לא, שם אין את מגוון השירותים כמו שמציעים בשוודיה. זה ממש נהיה להיט היסטרי שם שעושים את זה. אתה יכול לעשות כל מיני דברים עם זה, ושוב, הם מאוד מקבילים, כל החברות שנותנות לך את זה מאוד מקבילות. כלומר, הן אומרות, זה לא GPS שמרגל אחריך, זה בסופו של דבר משהו מאוד ספציפי, כמו כרטיס אשראי, מעין כרטיס זיהוי. פה נגמר הסיפור. יש חקיקה בעניין? לא, כרגע אין חקיקה, כי זה מה שנקרא רצוני. כלומר, זה לא מוגבל. אנחנו יכולים לספר את הסיפור של חברה בארצות הברית, בויסקונסין, לפני שנה, ערכה חגיגת שבבים, שם כמעט 50 מעובדי החברה הסכימו להכניס את הדבר הזה מתחת לכף היד. בוא נשמע את העובדים שקצת חששו, אבל בסופו של דבר הסכימו, את יודעת, לחץ חברתי בחברה. זה מה שהיה. אוקיי. This was a foreign object going into my body, and was a little nervous about that. I'm also not a fan of needles, so that scared me a little bit too. A solution that we can use for so many different things, not just opening doors, not just self-checkout in our markets, so many other different things. בוא נדבר על הדברים הנוספים האלה. כלומר, אפשר להשתיל את השבבים האלקטרונים האלה גם באיברים אחרים, למשל. נכון, יש כאלה, יש, אם זה, כרגע, ברגע שזה, סליחה, ברגע שזה בכף היד, זה מעין אמצעי זיהוי או כרטיס בכל העולם, אבל יש אנשים שחושבים קצת קדימה, לשים את זה במקומות אחרים שלא יודעת כמה זה בטוח, כמו המוח שלך. בוא נשמע את אחד היזמים שיש לו חזון, שיש לו כמה מיליונים פנויים, וזה מה שהוא רוצה לעשות. I started a company called Kernel a year ago, and I invested $100 million to create chips that would be implanted in the brain to help address disease and dysfunction. A chip in your brain. Now, I know that may sound a little sci-fi, that's probably what you're thinking, but hopefully you'll change your opinion. In a few minutes. כן, תעזור לנו לשנות את דעתנו, מיכאי. הרעיון שלהם, הנקודה שבאמצעות, בסופו של דבר אנחנו, המוח שלנו פועל עם הדבר הזה ביד. בסופו של דבר. אז אומרים, למה שלא נשים את הדבר הזה אצלנו במוח, ופשוט נשדרג את המוח, נהפוך אותו ליותר חכם, ליותר יעיל, נשים עוד שכבת חוכמה למוח שלנו. ואומרים, אין שום סיבה שזה לא יעבוד, זה אמור לעבוד נפלא, בסרטים זה עובד. כן. יש לנו את המיליונים, אילון מאסק גם על יזם והמיליארדרים, הרעיונות להגיע לחלל, זה שלח את המכונית שלו לחלל, גם לא, גם הוא משקיע בקרן כזאת. זה בתחילת הדרך, זה עדיין ממש מתחיל, אבל כמו שאני אתן לך דוגמה קלאסית. כן. יש לו לא מעט היום אנשים חרשים כמובן, נקרא שבלול, שבעצם מגביר, שבלול שמגביר את השמיעה, בסופו של דבר זה שבב בראש. בוא נסתכל על זה ככה. הם אומרים, אם זה מגביר את השמיעה, למה שלא יגביר לנו את המוח? זה בדיוק אותו דבר, זה יעשה לנו את החיים רק יותר טובים. כן, עד שתיגמר הבטריה. עד שתיגמר הבטריה. אפשר להסתכל על זה גם ככה. או הפרטיות שלנו. זה כבר מאחורינו. תודה רבה, מיכל שטיין, לילה טוב. לילה טוב. בוא נפתח יומנים מהיום למחר, כן, העתיד הקרוב יותר, מה צפוי לכולנו ביממה הקרובה. לפחות אלה הכותרות הצפויות למחר. בשעות הבוקר יפגשו שר ביטחון ליברמן עם מקבילו הרוסי, שויגו במשרד ההגנה במוסקבה. בשמונה בערב יוענק במשכן הכנסת פרס וולף, שמוענק מדי שנה לחוקרים, אנשי רוח ואומנים, על תרומה ייחודית למען האנושות. מחר נזכיר לכם שוב, מציינים ברחבי העולם את היום הבינלאומי למניעת עישון, הזדמנות טובה להפסיק. ומחר בחצות גם יתייקר הדלק בקצת יותר מ2%. מה בגזרת מזג האוויר? הנה. התחזית משודרת בחסות. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים ב... עד מחר בצהריים ייתכן טפטוף עד גשם קל בעיקר בצפון הארץ, בשישי יתקרע, עד אחר הצהריים צפויים גשמים מקומיים בצפון הארץ ובמרכזה, בשבת צפוי גשם מקומי ברובו קל בעיקר בצפון, ביום ראשון שוב יתחמם. התחזית משודרת בחסות. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים ב... אחרי כמעט 2,000 שנה נחשפת עדות חדשה מפומפיי. מדובר בשלד ששייך לפי הערכות לאדם שנספה באסון התפרצות הר הגעש שהחריב את העיר בשנת 79 לספירה. הארכיאולוגים מניחים שהוא היה בין 30 לערך.
גם הוא ניסה להימלט מהיר כשעליו ההתקרבה, אבל התקשה לברוח בגלל בעיה ברגל. זה מה שיודעים להעיד על לפי השלד הזה. סלע ריסק לו את הגולגולת, מזה הוא כנראה מת. החוקרים מקווים שהשלד יעזור להם להבין איך בדיוק התנהלו החיים באותה תקופה. בואו נדבר על גבעות וגבינות. כן, הטענה היא שהאנשים האלה יודעים בדיוק מה הם עושים. כולם הגיעו השבוע לדרום בריטניה כדי להשתתף בשלושת מרוצי הגבינה השנתיים. המטרה שלהם היא לתפוס את גוש הגבינה במשקל 3.5 קילוגרם שהושלך במורד הגבעה ואחריו כולם רצים. השנה ירד באזור גשם כבד שאוסיף לביזריות גם בוץ, אבל זה לא עצר את קריס אנדרסון, הגבינאי הוותיק, שאוסיף לארון הזכיות שלו עוד שתי גבינות. הוא סופר שם כבר 22 מאז שהתחל להתחרות לפני 14 שנה. Just run like mad. Just try and stay on my feet as long as I can. And yeah, just go for it. I broke my ankle celebrating in 2005. I bruised my kidneys in 2010. איך הארכיאולוגים יסבירו את זה בעוד 2,000 שנה? אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אתם מוזמנים ומוזמנות להגיב על הכל בעמוד הפייסבוק של התוכנית. חפשו רומי נוימרק בעברית, נקרא ונגיב, מבטיחות. ונשוב לכאן לאולפן מחר בשעה 10:30 בלילה. חדשות הלילה, בכל זמן שתרצו, ממתינות לכם גם בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, וגם באתר ובאפליקציה של כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. תודה רבה לתמי שמה שתרגמה עבורנו לשפת הסימנים. מיד, סוכן תרבות עם קובי מידן. מעלה טוב.